אחד הסיבות להקמת פסל או אתר זה אנדרטה. יש לי כמה אנדרטות בכל מיני מקומות. יחד איתי בתל חי היו אומנים אחרים כמו דניאל פרלטה ויגאל מירון וטולי באומן ואברהם אילת, אומנים מאוד רציניים. אנחנו הרגשנו יחד שאנחנו רחוקים מתל אביב ותל אביב רחוק מניו יורק, ואמרנו אז בואו אולי נזמין אומנים אלינו. ואמרנו אם כבר אז בואו נזמין באמת את האומנים הכי ידועים בתחום הזה של פיסול סביבתי מהארץ ומחוץ לארץ. התחלנו בתל חי 80 ואחר כך זה היה ב-83 וב-90 ו-97, אבל עם קבוצה כזאת שהייתה לנו אפשר היה להרים כל דבר, כל אירוע. תפקידי היה לעזור להקים פסלים של חבר'ה שיודעים לתכנן ולא יודעים להקים, בעיקר מחוץ לארץ. אני אז החלטתי לנצל את ההזדמנות הזאת ולעשות גם פסל משלי. אמנון ברזל הציע לי את המקום בין תל חי לקריית שמונה, קוראים לזה גבעת הרועים שם. למה הקשת? לא יודע. אבל יש תל דן, הקשת הראשונה בעולם. נושא הקשת היה אחד הציוני דרך. זה שינה את העולם. זה בדיוק מה שעניין אותי, את הבן אדם אחרי החומר והבניין והטבע. זה התיישב לי בראש. לא שאני ידעתי מזה. אבל כשאני מנסה לחשוב, אז אולי זה היה. בכל אופן, אני אוהב לספר. אני נסעתי פעם באוטובוס, בא לי לעשות קשת. אז עשיתי קשת. הקשת בנויה בלי בטון ובלי ברזל ופשוט אבן תומכת באבן. הקלאסיקה של הקשת. אבל מה? פה מדובר על אבן טבעית. קשת זה דבר מאוד מדויק. אבן ששוקלות 10 טון, גם 15 טון, ואני בחרתי אותם בשדה. אז הייתי צריך לדמיין תמיד את הצד השני, ולקחתי ככה את האבנים הכי כבדות, שמתי פה אחד ופה אחד, מרחק של 6 מטר. מילאתי את השטח הזה באדמה, שמתי עוד 2 אבנים, מילאתי אדמה, מטל כזה. אחר כך עוד ואחר כך הגענו למעלה, שמתי את אבן הראש, אבן המפתח, ואז הייתה בעיה להוציא את החול. כי הכל היה יכול להתמוטט. וזה היה צריך להיות בפתיחה של תל חי 83. אני כל הזמן דמיינתי לעצמי, הרי זה הפתיחה של תל חי 83 בטלוויזיה, והנה דוד פאקל עושה כזה דבר וזה נופל עלינו בכלל, ומתחילים להוציא את החול. החבר'ה, האמנים, אמרו לי, תשמע, זה לא יכול לעמוד. אמנים רציניים. אני התחלתי לפחד, הבאתי מוט כזה, מוט ברזל עם דיבל מיוחד, כימי.
מקדח ענק, ואז בא זה שדרוזי אחד שעזר לי להקים את האבן הראש, הוא אומר, מה אתה עושה? אמרתי, תשמע, אני מפחד, זה יכול ליפול, יש פה אנשים עם ניסיון, הוא אומר, עזוב, זה לא ייפול. הוצאנו את החול מתחת לאבן הראשונה, אחר כך עוד, אחר כך עם טרקטור, וזה עומד עד היום, מ-83, וזה עומד. וזה עומד. אני לא נותן שמות לפסלים, ובכוונה. אני רוצה שמישהו, הפסל שלי, שיחליט בעצמו, שיתחבר לזה. לפסל יש, ברגע שאני שמתי אותו, ברגע שגמרתי אותו, אז יש לו חיים משלו.